לפי האמונה המשיחית, ישוע מת עבור חטאינו וקם לתחייה בסביבות שנת 30 לספירה. כ-40 שנה מאוחר יותר, בשנת 70 לספירה, נחרב בית המקדש וזעזוע עמוק עבר על העולם היהודי. אם אין בית מקדש, אין אפשרות לסליחה על חטאים, שזה כל מה שאנחנו עושים שמחטיא את רצון אלוהים. בעת ההיא היו מספר זרמים וקבוצות בעולם היהודי. אולם בשנים שלאחר חורבן בית המקדש, קבוצה אחת מחקה, לעתים באלימות, את שאר הקבוצות, ומזה 2000 שנה טוענת לבלעדיות על העולם היהודי. הם נקראו הפרושים, והם האבות הרוחניים הישירים של היהדות הרבנית של היום. משנת 70 ועד היום, ההנהגה הרוחנית בעולם היהודי מסורה בידי הרבנים, החכמים, ולא בידי הכהנים, שעד אותה עת היו אלו שהדריכו את העם לקשר עם אלוהים ולימדו את דברו, התנ"ך. רבים לא זוכרים היום שלמרות החורבן של בית המקדש וירושלים בשנת 70 לספירה, חיים יהודיים המשיכו להתקיים בארץ ישראל באותה תקופה. העיר יבנה עברה להיות מושב הסנהדרין, גוף בין 71 זקני העם ששלט למעשה בעם היהודי. בשנת 132 עד 135 פרץ מרד בר כוכבא, אשר את תוצאותיו הטרגיות חי עם ישראל בגלות נוראה במשך כמעט 2000 שנה, עד ייסוד מדינת ישראל של ימינו. התקופה בין 70 ל-135 לספירה, כ-65 שנה, הייתה תקופה מכריעה ומעצבת בחיי העם שלנו לדורותיו, ועד היום מבחינות רבות מאוד, וגם מבחינת היחס של עמנו לאלוהים, לתנ"ך, לישוע עצמו ולמאמיניו היהודים המשיחיים. בשיאה של תקופה זו, החכמים המשפיעים ביותר ואשר מצוטטים תכופות בספרות חז"ל היו רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע בן חנניה. שני הפכים, שניהם תלמידי יוחנן בן זכאי, אשר עמדו בראש שתי אסכולות המחשבה העיקריות בין הפרושים. בית הלל, בעלי הפרשנות היצירתית והמחדשת, בראשות רבי יהושע, ובית שמאי, הפרשנות שמדגישה את דרך המחשבה של היהדות לאורך הדורות הקודמים ומדגישה זיכרון ושינון. במשך רוב תקופה חשובה זו, בית שמאי, אשר נשענו על הזיכרון הפנומנלי של רבי אליעזר, היו האסכולה המובילה. רבי אליעזר עצמו הוא דמות מאוד מעניינת. הוא התחיל ללמוד תורה בגיל מאוחר יחסית, והתעלה במהירות הודות לזיכרונו המדהים וגאוניותו. פחות ידוע כי רבי אליעזר היה אחיינו של שאול התרסי, השליח פולוס, וכי רבי אליעזר האמין במשיח ישוע, ושמר על קשרים טובים עם היהודים המשיחיים שנקראו נצרנים באותה תקופה. השינוי באיזון של בית הלל ובית שמאי הגיע עם עלייתו לגדולה של רבי עקיבא, אחת הדמויות המרתקות, המשפיעות והשנויות במחלוקת ביותר בעולם היהודי לאורך הדורות. רבי עקיבא התחיל בתור תלמיד של רבי אליעזר מבית שמאי, ויחסו ליהודים המשיחיים היה חיובי בהתחלה. אולם בהמשך הוא אימץ שיטת פרשנות ייחודית משלו, ויצר שינוי עצום ומעמיק במחשבה היהודית. לא ניתן להגזים בחשיבות של השינוי הזה במחשבה היהודית שחולל רבי עקיבא. במשפט אחד, הוא לימד שאלוהים נתן את דברו, את התנ"ך, לעם היהודי. היות וכעת התנ"ך הוא שלנו, אנחנו יכולים לדלות ממנו כל משמעות שאנחנו נרצה, ולא משנה מה הייתה כוונתו של אלוהים לומר בדברו. רבי עקיבא הוביל את השינוי מבית המקדש, שם האלוהים פוגש בני אדם ומדריך אותם, אל בית המדרש, בו אנשים מחברים מדרשים לפי ראות עיניהם מתוך התנ"ך, אך ללא שיקול מהו רצון אלוהים או מה אלוהים מתכוון לומר בקטע הרלוונטי. למעשה, כפי שלעיתים זה נאמר, העולם היהודי בהנהגת רבי עקיבא גירש את אלוהים מבית המדרש. כתוצאה מכך, רבנים ויהודים מן השורה
הפסיקו ללמוד את התנ"ך, והחלו לפתח את המדרשים שלהם ומחשבותיהם שלהם בנפרד מאלוהים. השפעה משמעותית נוספת של רבי עקיבא והמנהיגים בתקופתו הינה ההחלטה ההיסטורית לגרש את היהודים המאמינים בישוע מבתי הכנסת. מעת תקומת ישוע ועד לתקופה הזאת, אחוז משמעותי מהיהודים בארץ ישראל, יש הסוברים עד 15%, היו יהודים משיחיים תלמידי ישוע המשיח. ולמרות המחלוקות הפנימיות בעם לגבי זהותו של ישוע, עד לתקופה ההיא, מנהיגי העם הקפידו לכלול את היהודים המשיחיים בעם ישראל, מתוך הכרה שבית המקדש השני חרב בשל שנאת חינם בין הזרמים השונים בתוך עמנו. אבל זמן קצר לפני מרד בר כוכבא והגלות שבאה בעקבותיו, התקינה הסנהדרין את ברכת המינים בתוך תפילת 18, התפילה היסודית בחיים היהודיים. למרות שמה, ברכת המינים הינה למעשה כללה כלפי היהודים המשיחיים. כדי להכניס את הכללה הזאת לתפילת הקבע היהודית, הוציאה הסנהדרין ברכה שמצפה למשיח מתוך תפילת 18. בפועל, זה גרם לנידוי היהודים המשיחיים מבתי הכנסת. באותה עת, רבי עקיבא הגדיל לעשות והכריז על שמעון בר כוסבא, איש מלחמה ידוע באכזריותו, כמשיח ישראל. רבי עקיבא קרא לעם כולו להתאחד תחת בר כוכבא, במרד נגד הרומאים. מרד זה הסתיים בהחרבה מוחלטת של ארץ ישראל ועם ישראל, והביא לגלות של 2000 שנה לעמנו. היהודים המשיחיים סרבו לקריאה של עקיבא להשתתף במרד בר כוכבא, שכן הם ידעו שהוא משיח שקר, וזאת מתוך אמונתם בישוע מנצרת כמשיח ישראל. דבר זה הביא להעמקת נידויים של היהודים המשיחיים בקרב עם ישראל. השילוב של כל המוראות הללו, ובעיקר השינוי המעמיק בפירוש התנ"ך וסמכותו, הביא לכך שרבנים ויהודים מן השורה במשך 2000 השנה האחרונות לא קוראים את דבר אלוהים, את התנ"ך עצמו, אלא מסתמכים על הלכות הרבנים ועל המסורת. כל זה משפיע עלינו כיהודים היום. אנחנו לא רגילים לקרוא את התנ"ך ואת הנבואות הרבות שבו, אשר מדברות על המשיח. אז כיצד נזהה אותו שהוא יבוא? וזאת אחת הסיבות שישוע הוא הסוד הכמוס ביותר בעם ישראל. אז האתגר שלי אליכם, אל תסתמכו אוטומטית על מה שאחרים אומרים, לא מסורות וגם לא אני. תפנו אתם לאלוהים חיים ובקשו ממנו שיראה לכם את האמת שלו מתוך דברו. קראו בעצמכם.